בווילנה, מקום בזמן הגאון, הגאון מווילנה, דבר נורא שקרה, וכולם הזדעזעו לשמוע שהנסיך ולנטין מבית פוטוצקי, שהיו גדולים ועשירים מאוד מאוד, השמוע הייתה שהוא התגייר. עזב את כל העושר וכל הארמונות וכל הפאר וכל ההדר, ועזב ומתחבא לו היי שם באחד מבתי המדרש, מסתתר ולומד תורה, ושינה את שמו לאברהם בן אברהם. וככה כולם ממש שמחו, איזה דבר נפלא, אתם יודעים מי זה הנסיך ולנטין לבית פוטוצקי, כמה הוא חשוב. אבל אנשי הכמורה ובית משפחת פוטוצקי בכלל לא אהבו את זה. שלחו שוטרי חרש לעקוב, אולי ימצאו אותו. ושמרו את זה, היה להם זעם כבוש. איזה דבר זה שנוצרי עוזב את הנצרות והולך להיות יהודי? זה דבר נורא, זה דבר מזעזע. בשביל הנוצרים זה דבר נורא. וככה עבר לו הזמן, והוא, אברהם בן אברהם, הגר, היה אוכל מנשים צדקניות שהיו מבשלות לו. אבל הנוצרים לא ישבו בשקט. הם ערבו לו. ויום אחד נפל דבר, אחד מהיהודים, מה שקוראים מחל קורצה, אלשין. נשים שהיו אומרים את השם שלו, היו יורקים לרצפה. והדוב שם את ידיו על תרפו, נתפס אברהם בן אברהם. לקחו אותו בחזרה, בתי הכמורה, כמרים, דיברו על ליבו, לחזור בחזרה, להיות בחזרה נוצרי, לחזור לבית שלו. לקחו אותו לבית שלו, העבירו אותו בתוך הבוסטנים, להראות לו כל הדברים החמודים, את העושר, את היופי. ולקחו אותו לאימא שלו, שתדבר אל ליבו, שיחזור בו. וכאשר זה לא עזר, שמו אותו בתוך המרתפים של האינקוויזיציה. ואז הגיעו הבורג והשעבה וכל העינויים. איסורים גדולים. איסורים גדולים עבר, אבל לא נכנע. לא נכנע. ועכשיו בכיכר המרכזית של העיר וילנה, קורה משהו שלא קרה הרבה הרבה זמן. ואנשים מחכים לזה. המון אדם עומדים כולם מסביב, והבמה עליה הולך לבוא אברהם בן אברהם הגר. ושם הזרדים מוכנים לשריפה, מחזה שלא ראו הרבה הרבה שנים. הגאון מווילנה אמר לו, אני אציל אותך בשם המפורש. אמר לו, רבי, רק דבר אחד, על זה שאני לא מיוחס, אין לי אבות, אין לי ייחוס. אמר לו, תנוח דעתך, קדוש ברוך הוא הייחוס שלך. אני ראשון ואני אחרון, אמר השם. הוא הייחוס שלך. ואז מביאים אותו, מבילים אותו לבמה, ומשם בצד, בצד, אומר, עומד שם הרב זיסקינד, בעל יסוד ושורש העבודה, עומד שם בשביל להשלים את המעשה. ואז מעלים אותו, מסיימים אותו לבמה, וכל הכמרים באים, אומרים לו, ולנטין, תחזור בך, חזור בך. והוא לא עונה, מסתכל לשמיים. אולי כבר נמצא בשמיים. אולי מהשמיים אומרים לו שלום, כל אלה שנגדו על קדושת השם. אמא שלו צועקת לו, ולנטין, תעזור בך, חזור בך. ואז יוצא ממנו קול. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כולם מזדעזעים, מזדעזעים. ואז שומעים את הפצפוצים של הזרדים כבר, שהדליקו אותם, והלהבות עולות, להבות גבוהות. ומתוך הלהבות שומעים צעקה,
ברוך אתה השם המקדש את שמו ברבים. ומהצד עומד הרב סיסקינד ועונה אמן. זה היה יום ב' של שבועות. ב' של שבועות, ביום הזה מת על קידוש השם גר הצדק אברהם בן אברהם, שהוא קבור סמוך לגאול מווילנה. זכותם תגן עלינו ועליכם ועל כל ישראל. אמן.